והפטה אלי. ארלה, בוא, תשב ליד אלונה. סבא. כן. מאוד מאוד נעים לך. אני מאוד אוהבת אותך ושתהיה עם אושר ושמחה ואתה תרגיש טוב ואני אצייר לך ציור יפה יפה. נהדר. ומה לך יש להגיד, ארלה? ארז, תגיד סבא דני. ארז, אתה רוצה שסבא דני יבוא לפה? כן. כן? ומה תעשו? תשחקו בכדור? כן. באמת? ותשחקו במכוניות? מתי סבתא איתי וסבא דני? מתי סבתא דני וסבא איתי באים לישון אצלנו? איזה בדיחה מצחיקה. את רוצה שהם יבואו לישון פה? כן. ואיפה אני ואבא נהיה? בלונדון. בלונדון? נחשוב על זה. אוי, הנה אבא. הנה אבא. אוי.